מתאזנים ליה וטליה. ולוג יומי שליה רצה. תקשיבו! חם לי טילים! גם לי חם לי לא רגע. אכפת לי ששומעים אותי. חם טילים. מה זה? אני לא יכולה... סרטון. ליוטיוב. תקשיבו, אני לא יכולה לשרוד את החום הזה. אנחנו היינו עכשיו עד 3:10. כאילו זה מפתיע. מה זה החום הזה? מה זה החום הזה? מה אתם עושים פה? לא הבנתי. דביר ונקי, מה אתם עושים פה? לא הבננו גם. פה, היוש. עליה. תקשיבו, מעכשיו אני קוראת אליהם. אז עשית על קולות. של מה? אתה שומע קולות? דומה. שמי הכבש? היי, מה עם סברי, לא כבש. היא באה, תראה בן, אדון. חכי לפני. תיזהרי, מלא. עליה. בא מסביב. לא, עכשיו לא רואים אתכן, על בננה שקדילנה אוקיי, בואי נעשה אתגר החברות. מה זאת אומרת? כמה אתן מכירות את אחת השנייה? אוקיי? אוקיי, תביאי את הטלפון. לא, זה טלפון שלי. אוקיי, אבל רגע. אוקיי. מי יותר גדולה? את או טליה, מי יותר גדולה? אני. אוקיי. אני בת 9.5. אוקיי, אבל זה... אני הייתי תגידו ביחד. עד באוקטובר. תגידו ביחד שלא זה. אוקיי. רגע. מי יותר משקיעה בלימודים? זה קשה, שנינו משקיעים בלימודים. 3, 2, 1. שנינו. אוקיי. מי יותר יפה? מה זה השאלה הזאת? 2, 1. שנינו. אוקיי. מי יותר מכוערת? 3, 2, 1. אף אחת! לא, בלי הדבר הזה. ביי ליה! ביי. יאללה, ביי טליה. ביי ליה. עכשיו ליה הולכת לכיוון הזה, שמה. אני אתן להם משיכות לביתה שלי, כי היא באה אליי עכשיו. חכי רגע. עוד מעט נגמר הסרטון. יושב אני אני באזיקים, מתחנן לאלוקים, שימות עליי. אני לא רפקית. בסרט שחושב שאנחנו מרדת. זיפית, הוא גר פה חיים שלי. I don't care. כואב להפסיק